שלום לכם. בפעם הקודמת דיברנו על יחסים מנקודת מבט מתמטית. בואו נפתח דווקא עם נקודת מבט לא מתמטית הפעם. היחס להיות דודה של. למשל, בספרי הארי פוטר, היחס להיות דודה של מתקיים בין פטוניה דרסלי ובין הארי פוטר, אבל לא מתקיים בין רון ויזלי ובין הארי פוטר. מה זה בעצם אומר להיות דודה של מישהו? ההגדרה המדויקת היא להיות אחות של אחד ההורים שלו. אז אפשר לחשוב על עוד שני יחסים חדשים שמשחקים פה תפקיד. היחס להיות הורה של והיחס להיות אחות של. במקרה של הארי פוטר, פטוניה היא אחותה של לילי פוטר, ולילי היא האימא של הארי פוטר, כך שמתקיימים פה היחסים הבאים. פטוניה היא אחות של לילי, ולילי היא אימא של הארי. בואו נעבור לרגע לכתוב את הכל עם אותיות. נסמן את פטוניה ב-A, את לילי ב-B ואת הארי ב-C. את היחס אחות של נסמן ב-R, ואת היחס הורה של נסמן ב-S, ואת היחס דודה של נסמן ב-T. מה קיבלנו עכשיו מתמטית? קיבלנו שהיחס T מתאר קשר בין A ל-C, שנובע משני קשרים אחרים, R ו-S, שבהם עוברים מ-A ל-C דרך איבר ביניים כלשהו, שאני קורא לו B. בלשון של תורת הקבוצות, אומרים ש-T הוא היחס שמתקבל מההרכבה של R ו-S, שזה המושג שאני רוצה לתאר כאן באופן פורמלי. בואו נראה את זה עכשיו מכיוון שונה. דרך אחת לתאר יחסים שטרם הראיתי, היא באמצעות מין ציור שכזה. נניח שיש לנו קבוצות A ו-B ויחס R מ-A אל B, אני יכול לצייר ציור סכמטי, שבו קבוצות A-B מסומנות על ידי אליפסות, ואיברים שלהן מסומנים על ידי נקודות. ועכשיו אני יכול לסמן שהזוג A-B נמצא ביחס R על ידי מתיחת חץ מ-A אל B. וככה אפשר לסמן את כל הזוגות שביחס R, על ידי כך שמותחים מספיק חצים. עכשיו בואו נראה איך זה עוזר לנו לדבר על הרכבות. נניח שיש לנו עוד יחס, F, שהוא מהקבוצה B, לקבוצה נוספת, C, ובואו נצייר גם את זה עם חצים. עכשיו, בואו נניח שאני נמצא בנקודה בתוך A ואני רוצה לצאת לטיול. אני יכול לבחור חץ כלשהו שיוצא מהנקודה שלי וללכת עליו עד שאני מגיע לנקודה ב-B. ואז, אם מהנקודה הזו יוצא חץ אל C, אני יכול ללכת גם עליו עד שאני מגיע לנקודה ב-C. היחס שהוא ההרכבה של R ושל S כולל את כל הזוגות של איברים מ-A ומ-C, כך שאפשר לעבור ביניהם על ידי טיול שכזה. למשל, AC שאני מסמן בתמונה. בשביל ש-AC יהיו שייכים להרכבת היחסים הזו, צריך שיהיה קיים צומת ביניים B, שהוא החוליה המקשרת ביניהם. כפי שבדוגמה של הארי פוטר, לילי הייתה החוליה המקשרת בין פטוניה ובין הארי. אחרי כל האינטואיציות הללו, בואו נראה את ההגדרה הפורמלית. כפי שכבר אמרתי קודם, אני לוקח 3 קבוצות, A, B, C, ושני יחסים, היחס R מ-A אל B, והיחס S מ-B אל C. חשוב לשים לב שה-B הזו משותפת לשני היחסים, כי אחרת פשוט אי אפשר להרכיב אותם. ההרכבה של R על S היא יחס מ-A אל C, שאני מסמן בתור R, ואז עיגול קטן חלול, ואז S. ואני כבר מזהיר שיש כאלו שמסמנים הפוך ממני, ושמים דווקא את S בשמאל ואת R בימין. עכשיו, אני מגדיר את ההרכבה בתור אוסף הזוגות AC, שיש ב-B גדול, איבר B קטן, כך שהזוג AB שייך ליחס R, והזוג BC שייך ליחס S. אני יכול לכתוב את זה גם בשיטת הסימון השנייה שבה אנחנו משתמשים. לפעמים יותר קל לראות את זה ככה. אז זו ההגדרה. מה עושים איתה? ממש בהמשך אני הולך לעשות איתה הרבה דברים. עבור המקרה הפרטי שבו A שווה ל-B ששווה ל-C. אבל לפני כן אני רוצה לצטט ללא הוכחה תכונה אחת שהרכבת יחסים מקיימת. אסוציאטיביות. רק לנסח פורמלית מה זה אומר, זה כבר כאב ראש. וההוכחה קצת מעייפת, למרות שהיא לא מסובכת. הניסוח הפורמלי הוא זה. נניח שיש לנו
שלושה יחסים RST עבור הקבוצות A, B, C, D והתאמה. אז היחס מ-A אל D שמקבלים מכך שמרכיבים את R על S ואת התוצאה מרכיבים על T, היחס הזה זהה ליחס שמקבלים אם מרכיבים את S על T ועל כל זה מרכיבים את R. נשתמש בתוצאה הזו בהמשך כשנרכיב הרבה יחסים זה על זה בלי לחשוב על הסדר שבו אנחנו עושים את זה. בינתיים, אני חושב שהרווחנו הפסקה, אז להתראות.